שלום וברכה מסכת בבא בתרא דף כ"ז, אנחנו מתחילים בדף כ"ו עמוד ב', שורה עשירית מלמטה. בהמשך לתירוצו של רבינה, ששורשי אילן יונקים עד מרחק של 16 עשרה אמה, אמר אולה את ההלכה הבאה. אילן משבעת המינים, הסמוך למיצר חברו, בתוך מרחק של 16 עשרה אמה, גזלנו ואין מביאין ממנו ביקורים. הוא מבאר רש"י. לעניין ביקורים הוא נחשב כגזלן, שהיות שהוא יונק משדה חברו, אז אין צריך להביא ממנו ביקורים, שהרי אמרה התורה, אשר תביא מארצך, דהיינו מהארץ שלך, ולא מהארץ של השכן שלך. ושואלת הגמרא, מנלי לעולה הא, מהיכן למד אולה את הדין הזה? ועונה הגמרא, אילם האם תאמר מדתנן, שהוא למד את זה מהמשנה במסכת שביעית שאומרת, עשר נטיעות המפוזרות בתוך בית סאה, חורשים כל בית סאה בשבילם עד ראש השנה. ונקדים ונאמר, יש איסור בשביעית לעבוד את השדה, ויש תוספת שביעית, שזה שלושים יום לפני ראש השנה, וחכמים הוסיפו על תוספת השביעית, ואסרו חרישה בשדה תבואה מחג הפסח ובשדה אילן מחג השבועות. ומבאר רש"י, שהתירה המשנה לחרוש בערב שישית עד ראש השנה. שדה שיש בה עשר נטיעות שמפוזרות בשווה בשטח של בית סאה, והמקור לכך זה הלכה למשה מסיני. כאשר בית סאה זה שטח של חמישים אמה על חמישים אמה, וקל לזכור את זה משום שחצר המשכן נקראה בית סאהתיים, והשטח שלה היה מאה אמה על חמישים אמה. עד לכאן ציטוט המשנה, ומבאר את הגמרא. כמה אבו להו, כמה אמות מעובעות יש בשטח של בית סאה, תרי אלפין וחמש מאה גרמידי. 2,500 וחמש אמה מרובעות, שהרי יש כאן 50 רצועות של 50 אמה על 50 אמה, שעולות יחדיו ל-2,500 מאות אמה, ועל פי זה לכל חד וחד מהאילנות כמה מה תהילה, כמה שטח מגיע לו לצורך יניקתו, מעתן וחמישין, מאתיים וחמישים אמה מרובעות, שהרי אם נחלק 2,500 וחמש מאות אמה מרובעות לעשר אילנות, אז תמצא צירוף קרקע יניקת כל אילן ואילן בין הכל 250 אמה אורך באמר רוחב. ואם כך, הלא הווה דעולה, לא המשנה הזו היא המקור לדברי אולה, שהרי שיעורי יניקה שאולה אמר שצריך לתת לכל אילן, הוא גדול יותר, שהרי הוא אמר שאילן יונק 16 אמה לכל צד. סך הכל, 32 אמה על 32 אמה, וזה נותן לנו ששטח יניקת האילן הוא 1024 אמה מרובעות, ולא כדברי המשנה שיצא לנו, ששטח יניקת האילן זה 250 אמה מרובעות. ואלא, אומרת הגמרא, אולי אולה למד את דבריו מדתנן, ממשנה אחרת במסכת שביעית שאומרת, שלושה אילנות של שלושה בני אדם, הרי אלו מצטרפים וחורשים. הפכנו דאף כל בית סאה בשבילן. ומבאר רש"י. בשונה מהמשנה הקודמת, שדיברה על אילנות צעירים, המשנה הזו מדברת על אילנות גדולים, שיונקים יותר מן הנטיות, והם מפוזרים בבית הסאה לאורכו ולרוחבו בשווה. ואמרה המשנה, שאף על פי שהאילנות לא שייכים לאדם אחד, אלא הם שייכים לשלושה בני אדם, הם מצטרפים להיות שדה אילן, ויהיה מותר לחרוש כל בית סאה בשבילן ערב שביעית עד עצרת. כדין שדה אילן. ואם הם לא היו מצטרפים להיות שדה אילן, אז אין חורשים אלא כל אחד כדי צורכו, דהיינו תחתיו וחוצה לו, כמלוא האדם שעורה את הפירות וסלו. ושאר השטח דינו כשדה לבן, שאין חורשים אותו אל עד הפסח. עד לכאן הסבר המשנה, ומחשב את הגמרא. כמה האב הלאו, אז כמה אמות מרובעות יש בשטח של השדה הזה, תרי אלפי והי מאגרמידי, אלפיים וחמש מאות אמה מרובעות. ולכל אחד מהעצים, מטילי, כמה שטח מגיע לו לצורך היניקה שלו? טמאנה מאה מאות שלושים ושלושה ושליש אמות מרובעות. ושואלת הגמרא אקתה, אז עדיין נפיש אל ידי אולה. שיעור יניקת עץ העולה ממשנה זו קטן מהמידה שאמר אולה, שהרי אולה אמר שהעץ יונק 16 אמה לכל כיוון, מה שנותן לנו ריבוע בשטח של 1,024 אמות מרובעות. לעומת זאת, אם נהפוך את השטח שיצא מהמשנה, 833 ושליש אמות מרובעות לריבוע, יצא לנו ריבוע של בערך 29 אמות כפול 29 אמות, מה שאומר שלפי המשנה, שטח יניקת עץ לכל כיוון הוא 14.5 אמות ולא 16 אמות. מתרצת הגמרא, לא דק, המשנה הזו היא אכן המקור לדברי אולה, ואולה לא דקדק -דק כל כך, הואיל והשיעור של 16 אמה קרוב לשיעור של 14.5 אמות. מה כשעל כך הגמרא, אמור דאמרינן? מתי אנחנו אומרים את התירוץ שלא דק? שאדם אמר שיעור מסוים ולא דקדק בשיעור, מתי שזה לחומרה? אבל לכולה לא דק מי אמרינן? לא ניתן לומר שאולה לא דקדק בדבריו לצד הכולה, שמצד האמת, אילן לא יונק כל כך רחוק, אלא רק ארבע עשרה וחצי אמה, ובא אולה ועיגל כלפי מעלה, ואמר שאילן יונק עד שש עשרה אמה. שהרי על ידי כך, הוא פטר את האדם מחובת הבאת ביקורים. עונה הגמרא, מי סברת בריבוע כאמרינן? בעיגולה כאמרינן. האם אתה סובר לומר שמה שאמר אולה 16 עשרה אמה, זה מתייחס לשטח של ריבוע מסביב לעץ? דהיינו, 32 ושתיים אמה מרובעות על 32 ושתיים אמה מרובעות? זה ודאי לא ייתכן. שהרי אז נמצא שהמרחק כנגד האלכסון הוא יותר משש עשרה אמרה, וקל להוכיח את זה על פי משפט פיתגורס. 16 אמה בריבוע ועוד 16 אמה בריבוע שווה לאלכסון בריבוע. מה שאומר ששטח האלכסון גדול מ-16 אמה כפול שורש 2. אלא צריך להעמיד את דברי אולה שכל סביביו יונק העץ 16 אמה, דהיינו שהרדיוס של העיגול סביב העץ הוא 16 אמה. ועל פי זה מחשבת הגמרא, מי כדי הרי כמה מרובע יותר על העיגול רביע. שהרי שטח המעגל החסום זה פאי ארבע ריבוע, ושטח הריבוע החוסם זה קוטר המעגל בריבוע, דהיינו ארבע ארבע ריבוע. וכאשר נצמצם את הארבע ריבוע של שטח המעגל החסום ושטח הריבוע החוסם, נקבל שהיחס בין שטח הריבוע לבין שטח המעגל זה ארבע חלקי פאי. והיות שפאי זה שלוש וקצת, אז הגמרא רגילה לחשב אותו כשלוש. כך שההפרש בין הריבוע החוסם לבין המעגל החסום הוא עשרים וחמישה אחוז. אז אם נוריד רביע מ-1024 אמות מרובעות, פשו לאו יישאר לנו שבע מאה ושיטין ותמניה. 768 אמות מרובעות. מה שאומר שהקאטה עדיין פש פשלי גדי המטה. יש הבדל של חצי אמה בין מה שאמרה המשנה בשביעית לבין דברי אולה. כי שיעור השטח שיצא לנו שאולה אומר שנצרך לצורך הניקת האילן זה 768 אמות מרובעות ושיעור המשנה לעומת זאת זה 833 אמות ושליש שלאולה יוצא שהרדיוס של העיגול הוא 16 אמה ואילו לפי המשנה יוצא שהרדיוס של העיגול הוא 16 וחצי אמה על פי החישוב שטח העיגול פאי 4 ריבוע שווה ל-833.3 נחלק בפאי ונוציא שורש, יצא לנו שהרדיוס הוא 16 וחצי. ומעיר רש"י בסוגריים, שזה לא חשבון מדויק, אלא רק בערך, כי הרדיוס המדויק לפי המשנה, זה 16 אמה ושני שליש, אלא שהגמרא לא טרחה לציין את הפרש השישית הזה. אם כי יש גרסאות, שם נאמר במפורש, שההבדל בין הרדיוס לשיטת אולה לבין הרדיוס במשנה זה שני שליש אמה. ועל ההפרש הקטן הזה אומרת הגמרא, היינו דלא דק ולחומרא לא דק. שאולה לא דקדק לומר ששיעור יניקת האילן זה 16 אמה וחצי, אלא נקט 16 אמה והלך לחומרה, נקט מרחב ביטחון, ולא צמצם את שיעורו. ולאחר שהגיעה הגמרא למסקנה שהמקור לדברי אולה זה המשנה האחרונה שהבאנו ממסכת שביעית, אומרת הגמרא תשמע, בושמע קושייה על דברי אולה, מהמשנה במסכת ביקורים שאומרת, הקונה אילן וקרקעו, מביא את הפירות וקורא את מקרא הביקורים. עד לכאן ציטוט המשנה, ושואלת הגמרא, מה אליו כלשהו? האם לא מדובר במשנה על אדם שקנה קרקע מעט סביב האילן? וזה סותר את דברי אהולה שאמר, שאילן שמרוחק פחות מ-16 אמה ממצר חברו, לא יכול לקרוא את מקרא הביקורים, מפני שהוא גזלן. מתרץ את הגמרא, שלא מדובר במשנה על קרקע כלשהו, אלא מדובר בהכרח, כדברי אהולה, שהוא קנה שטח של 16 אמה מסביב לעץ. וממשיכה הגמרא תשמע, בו שמא קושיה אלולה, ממשנה אחרת במסכת ביקורים, שאומרת שמי שקנה שני אילנות בתוך של חברו, מביא ביקורים ואינו קורא את מקרא הביקורים. עד לכאן דברי המשנה, מדייקת הגמרא, הא, אם הוא קנה שלושה אילנות בתוך של חברו, אז הוא מביא ביקורים וקורא את מקרא הביקורים. ולא התייחסה המשנה לשטח הקרקע שהוא קנה, מה אליו, אז האם לא בהכרח מדובר גם כשהוא קנה קרקע כלשהו? וזה עומד בסתירה לדברי אולה שאמר שהמרחק המינימלי המאפשר את מקרא ביקורים זה 16 אמה ממיצר חברו. דוחה הגמרא שזה לא סותר את דברי אולה, הכה נמי, כי גם כאן נעמיד שמדובר שהשטח שהוא קנה זה 16 אמה מסביב לכל עץ. וממשיכה הגמרא תשמע, בושמא קושייה על דברי אולה, מהמשנה במסכת פאה שאומרת, רבי עקיבא אומר, קרקע כלשהו חייב בפאה ובביקורים, וכותבים עליו פרוסבול, הפכנו דף, ונקנים עימה נכסים שאין להם אחריות. הסבר המשנה, אם לאדם יש קרקע בשיעור כלשהו, אז כאשר הוא קוצר את התבואה, הוא חייב להשאיר בקצה פאה כמתנות עניים, וכן הוא חייב להביא ביקורים. הוא מרחיב רש"י בהסבר על הפרוסבול ששנינו במסכת גיטין. הלל תיקן כן פרוסבול משום שראה שנמנעו העם מלהלוות מפני השביעית המשמטת את החובות, ואז אנשים היו עוברים על מה שכתוב בתורה, כי שמר לך פן יהיה דבר עם לבבך. בליעל עמו קרבה שנת השבע שנת השמיטה וראה עיניך באחיך האביון ולא תיתן לו ולכן הוא עמד והתקין תקנה שלא ישמט החוב על ידי כך שיהיה אדם מוסר שטרותיו לבית דין וכותב עליהם פרוסבול וזה גופו של פרוסבול מוסר אני לכם פלוני ופלוני הדיינים שבמקום פלוני שכל חוב שיש לי אצל פלוני שאגבנו כל זמן שארצה ועל ידי כך השביעית לא תשמט את החוב כי באופן הזה, לא נאמר לא איגוס, שהרי אין אדם תובע את חובו, אלא הבית דין. ותקנה זו, היא דווקא בשביעית בזמן הזה, שהיא דרבנן. ואומרת שם הגמרא, שאין כותבים פרוסבול, אלא רק במקרה שיש ללווה קרקע. אבל אם אין לו קרקע, אז לא כותבים עבורו פרוסבול, כי זה נחשב להלוואה שאינה מצויה. שהרי מסתומה, אין אדם סומך כאשר הוא מלווה, אלא על הקרקע שיש ללווה, שהוא יוכל לגבות ממנה את החוב. ולכן במציאות שאין לה לווה קרקע, לא תיקן הלל פרוסבול. ויחד עם קרקע כלשהי, ניתן לקנות נכסים שאין להם אחריות, והמקור לכך הוא משנה במסכת קידושין שאומרת, נכסים שאין להם אחריות, נקנים עם נכסים שיש להם אחריות, בכסף, בשטר ובחזקה. דהיינו, שהמטלטלים אין נקנים אלא במשיכה, וקרקע נקנית בכסף. אז אם אדם מכר לחברו קרקע ומטלטלין יחד, כיוון שנתן הקונה את דמי הקרקע, או שהמוכר מסר לו שטר מכירת קרקע, או שהקונה החזיק בקרקע מדעת המוכר, הרי שנקנו המטלטלין בלא משיכה. עד לכאן הסבר המשנה, ולענייננו קשה על עולה, שהרי אמרה המשנה, שאם לאדם יש את אחד משבעת המינים על קרקע כלשהו, הוא חייב בביקורים. ומבינה הגמרא בשלב הזה, שזה כולל גם ביקורי אילן. וזה סותר את דברי עולה שאמר, שאילן צריך להיות מרוחק 16 אמה מקרקע של חברו כדי שיוכל להביא ביקורים. מתרצת הגמרא, אך אבמה עסקינן, כאן במשנה באיזה מציאות מדובר? בחיטי. לא באילן, אלא בחיטים, שהרי כל שבעת המינים חייבים בביקורים. ולכן זה לא סותר את דברי אולה, שדיבר על אילן. ומביאה הגמרא סייעת על הפירוש הזה, די כנמי, גם תדייק כך דקטני מלשון המשנה שאמרה ששיעור הקרקע הוא כלשהו. אז שמע מינה שמן הסתר מדובר בחיתים, שניתן לגדל אותם בשטח מאוד מצומצם, ולא באילן. וממשיכה הגמרת תשמע, בו שמע קושייה על דברי אולה, מהמשנה במסכת גיטין, שאומרת, אילן שמקצתו נמצא בארץ ישראל, ומקצתו נמצא בחוץ על הארץ. אז הפירות שלו הם תבל וחולין שמעורבים זה בזה. אלו דברי רבי. ורבי סובר שאין סומכים על הברירה. לחלק את העץ לחצאין ולומר שמה שגדל לצד ארץ ישראל חיה בתרומות ומעשרות וכל זמן שלא הפרישו אותם זה תבל ומה שגדל לצד חוץ על הארץ זה חולין כי הוא פטור מתרומות ומעשרות. ורבן שמעון בן גמליאל חולק ואומר שהגדל בחיוב דהיינו לצד ארץ ישראל אז הוא חיה בתרומות ומעשרות וכל זמן שלא הפרישו הם תבל והגדל בפטור דהיינו לצד חוץ על הארץ פטור מתרומות ומעשרות וממילא הוא חולין. עד לכאן ציטוט המשנה, ואומרת הגמרא, עד כאן לא פליגי, לא נחלקו התנאים, אלא דמר סבר, שזה רבן שמעון בן גמליאל, שאומרים יש ברירה, וניתן לחלק את פירות העץ לפירות שגדלו בארץ, ולפירות שגדלו בחוץ על הארץ. ומר סבר, שזה רבי שאומרים אין ברירה, ולא ניתן לעשות את החלוקה הזו. אבל משמע לדעת שניהם, שאם העץ גדל כולו בפטור, דהיינו בחוץ על הארץ, אז דברי הכל הוא יהיה פטור מתרומות ומעשרות. ואפילו כאשר עומד האילן בתוך 16 אמה סמוך לארץ ישראל, ואנחנו לא אומרים כשיטת עולה שבמרחק כזה זה נחשב שהוא ינק מן הארץ. מתרצת הגמרא אחא במאי עסקינן, כאן במשנה באיזה מציאות מדובר, דמפסיק צונמה. מבאר רש"י שהעץ שתול על גבי סלע שנמצא בדיוק בגבול של ארץ ישראל וחוץ על הארץ, באופן כזה ששורשים בצד אחד לא יכולים לנעוק מהצד האחר. בקשה הגמרא אי אחי, אם כך הוא פירוש המשנה, אז איתה טעמי דרבי שאמר תבל וחולין מעורבים זה בזה? מתרצת הגמרא שמדובר דהדרי וערווי, שאומנם הסלע מפריד בין השורשים, אבל למעלה חזר האילן ונעשה אחד בעוביו, ונקרא לפי הגאות הבא חובי אכא מיפלגי, ונחלקו התנאים בדבר הבא, מר סבר שזה רבי אוויר המבלבל. דהיינו, שאף על פי שבתוך הקרקע השורשים לא מעורבבים, ולכן זה נחשב שם כשני אילנות, אבל הואיל ולמעלה באוויר העולם נעשה האילן אחד, זה מערבב את יונקותיו, ולא משנה היכן נמצאים הפירות, הם יונקים גם מהצד של ארץ ישראל וגם מהצד של חוץ על הארץ. ומר סבר, שזה רבן שמעון בן גמליאל, היי לחודי קאי והי לחודי קאי, שהפרדת השורשים על ידי הסלע כמו עילה שכל צד של האילן עומד בפני עצמו. וממשיכה הגמרא להקשות את הדברי אהולה. ושש עשרה אמה זה המרחק שאילן יונק ותו לא ולא יותר, והאתנן. והרי שנינו במשנה בדף כה מרחיקים את האילן מן הבור מרחק של עשרים וחמש אמה. אז קשה על אולה שאמר שאילן יונק מרחק של שש עשרה אמה ולא יותר. עונה על כך אמר אביי מי ז"ל ט"ו ואז אכן השורשים הולכים למרחק גדול בהרבה משש עשרה אמה, אבל הכחושי לא מכחישי, הם לא מכחישים את הקרקע, אלא רק עד מרחק של שש עשרה אמה. אבל תפי, מרחק יותר גדול, הם לא מכחישי את הקרקע. ולכן אמרו לה שעד שש עשרה אמה משדה חברו, הם יונקים את הקרקע והוא נחשב גזלן, ולא מעבר לכך. הוא מביא עכשיו הגמרא שתי גרסאות בדין הזה, בדברי רבי יוחנן. גרסה ראשונה. כי עתה, כשבא רב דימי מארץ ישראל לבבל, אמר, בא מיניה, כך שאל ריש לקיש מרבי יוחנן, אילן הסמוך למיצר, בתוך שש עשרה אמה מהמיצר, מהו הדין? אמר לי, רבי יוחנן לריש לקיש, גזלנו, ולכן ואין מבין ממנו ביקורים, וזה תואם לדברי אהולה. גרסה שנייה של דברי רבי יוחנן, כי עטה רבין, כשבא רבין מארץ ישראל לבבל, הוא אמר בשם רבי יוחנן, שאחד אילן הסמוך למיצר חברו, ואחד אילן הנותן נופו לתוך שדה של חברו, מביא בעל האילן ביקורים וקורא. מפני שעל מנת כן, הנחיל יהושע לישראל את הארץ. שבשעה שנכנסו ישראל לארץ ישראל, תיקן יהושע תקנות קהילתיות, ובכללם גם את התקנה הזו, שלא יקפידו על כך. ואומרת המשנה. אילן שהוא נוטה לשדה חברו, קוצץ בעל השדה כמלוא המרדע על גבי המחרשה. ומבהר רש"י שהמרדע זה מלמד הבקר, אותו מקל שבו משתמש החורש כדי לכוון את הבהמה. ואומרת המשנה שרשאי בעל השדה לקצוץ את הענפים עד גובה מלוא המרדע, כדי שהם לא יעקבו אותו מלהוליך שם את המחרשה שלו. ובחרוב ושקמה שצילם מרובה וקשה לשדה, קוצץ בעל השדה כנגד המשקולת. ומברר רש"י, האדריכלים שבונים חומה על מנת שהיא תהיה ישרה, אז הם לוקחים חוט ותולים במשקולת של מתכת. ואומרת המשנה, שהיות שהצל של החרוב או השקמה מסב נזק לבעל השדה, אז הוא רשאי לקצוץ מהאילן בקו ישר את כל מה שנכנס לתוך השטח של השדה שלו. וממשיכה המשנה, שאם מדובר על שדה שהוא בית השלכין, שצריך להשקות אותה באופן תדיר והיא לא מסתפקת במי גשמים, אז במקרה כזה, קוצצים כל האילן כנגד המשקולת, ואפילו אם לא מדובר בעצי חירוב ושקמה, מפני שהצל רע לבית השלכים. אבא שאול אומר, כל אילן סרק קוצצים כנגד המשקולת. ואומרת הגמרא, היבאי אלוהו, נשאלה לתלמידי הישיבה השאלה הבאה, אבא שאול, הרי שקאי או עשי פקאי? ביחס למה אמר אבא שאול לדבריו? האם הוא התייחס לדברי תנא קמא ברישא שאמר שבעל השדה קוצץ מלוא מרדע ואפילו מאילן סרק חוץ מחירוב ושקמה שהוא יכול לקצוץ כנגד המשקולת ועל כך אמר אבא שאול שגם מאילנות סרק יכול בעל השדה לקצוץ כנגד המשקולת או שמא אבא שאול אמר את דבריו כנגד הסוף של דברי תנא קמא שאמר כל האילן קוצצים כנגד המשקולת בשדה השלכין, ואפילו אם מדובר על אילן העושה פירות, ועל כך אמר לו אבא שאול, שרק אם מדובר על אילן סרק מותר לקצוץ כנגד המשקולת, אבל אם מדובר על אילן העושה פירות, הקיצוץ המותר הוא רק כנגד מלוא המרדע ולא יותר. עונה הגמרא תשמע, בו שמע הוכחה דתניא, מהברייתא הבאה שאומרת, לגבי בית השלכין, אבא שאול אומר, מותר לקצוץ את כל האילן כנגד המשקולת והסיבה לדבר, מפני שהצל רע לבית השלכין. עד לכאן ציטוט הברייתא, וממילא שממינא, שדברי אבא שאול במשנה, הרי שקאי שממינא. הם בהכרח התייחסו לדברי תנא קמא בריישא, היות שהוא נקט את הטעם מפני שהצל רע לבית השלכין, והטעם הזה רלוונטי גם באילן סרק. אמר על כך רב אשי, מתניתי נא מדייקא. ניתן גם להוכיח ולדייק מהמשנה כהסבר הזה, דקטני, שהרי אמרה המשנה בדברי אבא שאול, כל אילן סרק. הוא מוכיח רב היא אמרת בי שלמה, נוח לי להבין שזה הביטוי שנקטה המשנה, בהנחה, בדברי אבא שאול, הרי היא מתייחסים לתחילת דברי תנא קמא, היינו דקטני, אז זה הסיבה שנקטה המשנה בדבריו. כל אילן, שהרי אבא שאול נקט את המילה כל כי הוא בא לרבות על דברי תנא קמא, שלא רק חרו ושקמה ניתן לקצוץ כנגד המשקולת, אלא כל אילן סרק. אלא היא אמרת שדברי אבא שאול עשה יפקאי נאמרו ביחס לסוף דברי תנא קמא במשנה. אז מדוע נקט אבא שאול את המילה כל? אילן סרק מבעילי. הוא היה צריך לומר רק את המילים אילן סרק, בלי המילה כל. שהרי תנא קמא אמר את הדין על כל האילן. ואבא שאול בא לגרוע ולומר שזה לא על כל סוגי האילנות, אלא רק על אילנות סרק. אלא עליו שממינה בהכרח צריך להסיק שאבא שאול הרי שכי מינה, אמר הדברה לתחילה דברית הנקמה את דברה ביחס לתחילת דברי תנא קמא במשנה. ואומרת המשנה, אילן שהוא נוטה לרשות הרבים, רשאי כל אחד מבני רשות הרבים להיות קוצץ מן הענפים התחתונות בשיעור כזה, כדי שיהיה גמל עובר ורוכבו תחת הענפים העליונים. רבי יהודה חולק ואומר שהשיעור הוא כדי שגמל טעון פשתן או חבילי זמורות יכול לעבור שם. רבי שמעון אומר שבמקרה של אילן הנוטה לרשות הרבים, רשאים לקצוץ את כל האילן כנגד המשקולת מפני הטומאה. והגמרא תפרש את דברה. ושואלת הגמרא, המשנה אמרה שקוצץ מן הענפים כדי שיהיה גמל עובר ורוכבו, והרי הענפים חוזרים וגדלים לאחר זמן. הזמן תנא, מי הוא התנא של משנתנו שסובר דבנזקין בתר אום um, דהשתא אזלינן? שבנזקים שנגרמים לרבים, הולכים אחרי הערכת המצב העכשווית, ולא על פי הנזק העתידי? מביא על כך הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, אמר אשלה קיש, שאכן משנתנו במחלוקת היא שנויה, ורבי אליעזרי דתנן, שאומר את המשנה בדף ס', אין עושים חלל תחת רשות הרבים. הוא מפרט את המשנה דוגמאות לחלל, כגון בורות, שיחין ומערות. רבי אליעזר, לעומת זאת, מתיר לעשות חלל תחת רשות הרבים, ובלבד, בכדי שתהא עגלה מהלכת וטעונה אבנים. שתקרת החלל צריכה להיות חזקה כל כך, שעגלה עמוסה אבנים יכולה ללכת שם והחלל לא יקרוס, וזה למרות שסביר להניח שללא תחזוקה, סוף התקרה הזו להתליע ובסופו של דבר היא תתמוטט. הרי שרבי אליעזר לא חשש לנזק עתידי, וממילא אומר אשלקי שהמשנה שלנו היא בשיטת רבי אליעזר. תשובה שנייה, רבי יוחנן אמר, אפילו תימא ניתן אפילו לומר שמשנתנו מסתדרת לשיטת רבנן. מפני שהתם, שם במשנה בדף ס' אמרו חכמים, שאין עושים חלל תחת רשות הרבים, מפני שזימנין דמפחית ולאו דעתי. כי ייתכן שלפעמים תפחות התקרה ותקרוס, ואנשים לא ישימו לב וינזקו. אבל הכה כאן במשנה שלנו, כמה כמה קקאי אצלי. כל ענף וענף שיקדים ויצמח, ניתן לקצוץ אותו. ציטוט מהמשנה, רבי יהודה אומר שהשיעור של הקציצה זה כדי שיעבור גמל טעון פשתן או חבילי זמורות. ועל כך, איבאיה לאו לה, נשאלה להם השאלה הבאה, האם שיעורא דרבי יהודה נפיש הוא יותר גדול מאשר השיעור שנתנו חכמים, או דילמאו אולי להפך, שיעורא דרבנן נפיש, שהשיעור שנתנו חכמים ודשאייה גמל עובר ורוכבו, זה שיעור גדול משיעורו של רבי יהודה. עונה על כך הגמרא, פשיטא, פשוט הדבר, דשיעורא דרבנן נאפישו השיעור הגדול יותר. דאיסא אלקא דעתך, כי אם עולה על דעתך לומר ששיעורא דרבי יהודה נאפישו השיעור הגדול יותר? אז נשאלת השאלה, רבנן בשיעורא דרבי יהודה, איך היא עבדי? כשיבוא גמל טעום פשטן, איך הוא יצליח לעבור? ולכן בהכרח שהשיעור שאמרו חכמים, גדול מהשיעור שאמר רבי יהודה. מקשה על כך הגמרא, ואלא מה אתה רוצה לומר? ששיעורא דרבנן נפיש הוא יותר גדול מהשיעור של רבי יהודה? אז אם כך, ניתן לשאול להפך, רבי יהודה בשיעורא דרבנן מהי עביד? איזה פתרון נותן רבי יהודה למעבר של גמל ורוכבו? מתרץ את הגמרא, אפשר חין וחליף תותי. בשונה ממסע של גמל שלא ניתן להזיז אותו, הרוכב יכול להתכופף, ועל ידי כך לעבור מתחת לאילן. ציטוט מהמשנה, רבי שמעון אומר שאילן שהוא נוטה לרשות הרבים, קוצצים את כל האילן כנגד המשקולת והסיבה מפני הטומאה. הוא מביא על כך הגמרא תנא, ששנינו בברייתא, שהכוונה מפני אוהל הטומאה. מבאר רש"י, שמא יפול כזית מן המת מתחת לאילן, וייווצר מצב שהענפים המרובים מעילים על בשר המת וגם על עוברי הדרכים, ועל ידי כך הם מביאים עליהם את הטומאה. מקשה הגמרא על דברי הברייתא פשיטא, מה חידשה הברייתא? הרי מפני נן. זה פשט הלשון ששנינו במשנה. מתרצת הגמרא, אם היא מתניתין, אם היינו באים ללמוד מדברי המשנה בלבד, הווה אמינא, אז הייתי חושב לומר, דילמה אולי מדובר שמאי תעורב טומאה ושד שאולי עורב הביא כזית מן המת וזרק אותה על האילן עצמו. ומתוך שענפיו רבים, אז הטומאה עומדת שם, ואינה נופלת לארץ, ובני אדם שעוברים תחתיה נטמעים. ואם זהו החשש, וסגיא בדחלולי בעלמא. אז ניתן היה להסתפק בדילול של הענפים, לקצוץ אחד אחד מבינתיים, כדי להרחיק את האוויר מביניהם, כך שטומאה לא תוכל לעמוד ביניהם. כמה אשמלן, לכן באה הברייתא להשמיע לנו, שאפילו אם לא נותר בעילה ללענף אחד בלבד, הוא עדיין מזיק את הרבים. כי ייתכן שהוא מעיל על הטומאה ועל עוברי הדרכים. בשעה טובה, הדרן הלך פרק לא יחפור, עד לכאן דף כ"ז.